ילדה חלשה, ילדים חלשים, ומה אתה חושב, אתה יכול להשתולל על הראש שלהם, לפגוע ככה על הבוקר? את יודעת מה משמח? שיש עתיד בכל זאת בדמות הילדים האלה, שמביאים לא מעט תקווה. שלום איתי וניר. שלום. בוקר טוב. ואתם החלטתם לתרום לקרן שגילה מנהלת, או הקימה לפני כמה? 30 ומשהו שנים. 36 קרן המשאלות? קרן המשאלות של גילה אלמגור. קודם כל, איך שמעתם על הקרן של גילה? אתם ילדים קטנים יחסית. אנחנו, בתור שחקנית, אנחנו מאוד מעריכים אותה, ולא יודע, ניר הכיר לי את הקרן שלה, וישב... אתה השם? אתה הכרת לו? כן. אתה ניר? כן, ניר. כן. הוא הכיר לי את העמותה הזאת, ואז בעצם הלכתם ואספתם כסף, נכון? כן. כמה כסף אתה הבאת? אנחנו ערכנו יריד בבית ספר של ספרים. מכרתם ספרים משומשים, נכון? כן, זה היה, כאילו, כל הבית ספר הביא ספרים. איזה קופה עשית? 1,310. 1,310 שקלים. שניכם ביחד עשיתם את זה? כן. אוקיי, אז כל הכסף הזה הבאתם לגברת גיל. ובעזרת מועצת תלמידים והמנהלת... עכשיו, זה ספרים שנדמה לי שאמא שלך אמרה לך לעשות סדר בספרים, אמרת, לא, אני אמכור ונשתמש בזה לטובת ילדים אחרים. כן. ילדים אחרים יגידו, אם יש לנו 1,300 שקל לבזבז את זה על משחקי מחשב, על כל מיני דברים כאלה, לא עלתה אופציה? לא, אנחנו, האמת שלא עלתה אופציה, אבל אנחנו מקווים מאוד שילדים שניתן להם את הכסף ישתמשו בזה נכון, וגם גילה אמרה שהיא רוצה לתרום את הכסף לילדים שנוסעים לטיול שנתי באילת. איזה ילדים מדובר בעצם? הקרן שלי שקיימת, זאת השנה ה-36 בט"ו בשבט, היא מטרתה בעצם להביא איכות חיים לילדים חולים במחלות קשות מאוד ולילדים במצוקה קשה. אז כשקיבלתי בהתחלה את המכתב שלהם, אז זה בדיוק סידר לי, רציתי להוציא קבוצה של ילדות, שקיבלתי פנייה, ילדות שחיות מתחת לקו העוני, הם רצו לראות בעלי חיים, ילדות חרדיות דרך אגב, וסידרתי בסוף, בספארי, קיבלתי תרומה של 50 כרטיסים, אז אמרתי, הכסף הזה אני לא נוגעת, נעביר אותו לפעילות הבאה, שזה הטיול השנתי של 3 ימים לאילת. השנה אנחנו גם ניסע עם הילדים לחוץ לארץ ל8 ימים לאירופה. הקרן בעצם היא מגשימה חלומות ומשאלות, ועובדת הכל על תאורת ההתנדבות, אין אף מקבל שכר, כולל המשרד, כולל כל מה שיש בו. אין, מי שרוצה לעבוד איתי יודע שהוא עובד בהתנדבות מלאה, ואין יחצן ואין יחסי ציבור, ואני לא עושה אירועים גדולים של איסוף כספים שאני יודעת שההוצאה עליהם היא כל כך גדולה, אלא הכל זה מפה לאוזן, וכמו שהילדים הנהדרים האלה שמעו, ואני יודעת שזה זרע, ומחר הם יעשו עוד מבצע. ניר, מה המבצע הבא? אתה יודע כבר? חכה, אל תלחיץ, הרגע. הם יעשו, זה ברור, הם ידביקו את כולם. לא, אבל אנחנו מקווים שעכשיו, אחרי שיודעים על זה, אז עוד בתי ספר יתחילו לעשות את זה. כי זה שאנחנו לא יכולים לרפא אותם, אז לפחות נגשים להם משאלה. מקסים מה שאתה אומר. אני רוצה רק להגיד דבר אחד. לאורך כל שנות הפעילות שלי עם ילדים חולים, אני בד בבד עושה פעילות עם ילדים בריאים. כי חשוב לי מאוד שילד בריא ידע להעריך את העובדה שהוא בריא, שהילדות שלו הוא בחוץ, הוא בחופש, אז זה חיים אחרים. בעוד שהוא נהנה מילדות כזאת, יש ילדים שכלואים בתוך בתי החולים, בתוך המחלות שלהם, ואז האכפתיות, ואני בטוחה שילד שצומח כילד רגיש ואכפתי לזולתו, יצמח ויהיה לבן אדם שכל חברה תתברך בו. לכן אני עושה המון, בעיקר בחוץ לארץ, בארצות הברית. אני בשבוע הבא מארחת פה 125 צעירים משיקגו, שזה כבר מסורת שכל שנה באה קבוצה, וכשאני נוסעת אני פוגשת את הילדים שאוספים מתנות בבר מצווה ובבת מצווה, יש במקום סידורי פרחים צעצועים, וכתוב שזה לקרן המשאלות של גילה אלמגור. מוכרים את זה ואוספים את כל הכסף, וכשהם באים לארץ הם עולים עם דובונים ועם זה על המטוס, ואחר כך הם באים לבית החולים ומחלקים את זה, ואני מקבלת גם את התרומה
תרומה. את שכנעת כל כך הרבה אנשים בחדר הבקרה שלנו לפחות, אני בטוחה שגם בבית, איך תורמים ואיך מגיעים לקרן המשאלות? קרן המשאלות של גילה אלמגור, לחפש באינטרנט, יש מספר חשבון, שכיוון שדיסלקטית למספרים אז אני לא זוכרת אותו בעל פה, אבל קל מאוד למצוא את זה, וכל תרומה... איך את מספיקה לעשות גם את זה? אתה לא עובדת רק מי שעסוק מאוד מספיק לעשות הכל, את לא יודעת את זה? רק ככה. אני חייב שתך מילה אחת על אחוזי הבימה שהתגוללו ברחוב לאחרונה. הוגשה תלונה במשטרה, זה כנראה במזיד, וכנראה... ומישהו עושה את זה בכוונה, זה לא רשלנות של הבימה. לא, משום שהרי היו גשמי זלעפות כאלה, וכל המסמכים היו מגועצים ונקיים, שזה אתה הוצאו מהקלסרים, זה לא יאומן, כי הרי אם אתה מוצא איזה נייר שעבר טיפות גשם, זה כבר נראה אחרת. יש איזה חשד מי עשה את זה? זה כנראה מתוך הבית. מישהו מתוך הבית. ועוד שאלה קטנה, את כלת פרס ישראל, אני חייב לשאול אותך גם את זה. באחד החוזים שנמצאו, לא אספר של מי, בחוזה היה כתוב שהשחקן הספציפי הזה ישב תמיד מקדימה בהסעה. מגיע לו. כן? אני תמיד יושבת מאחור. לא, אני תמיד יושבת מאחור, בצד, לא מאחורי הנהג, כי מאז שאני הפסקתי לנהוג, ואני כבר לא נוהגת הרבה שנים, אם אני יושבת חלילה על יד, אז אני סקנד דרייבר ואני משגעת את הנהג. אם אני יושבת מאחוריו, זה עוד יותר גרוע, כי אני נותנת ביתו. אז ככה, מאחורנית, אני יושבת בצד ימין. גילה אלמגור יושבת מאחור. תודה. רגע, אני חייבת לשאול, איזה בית ספר אתם? איינשטיין. איפה? חיפה. איינשטיין בחיפה. גאווה גדולה לבית הספר. אני רוצה עוד מילה אחת להגיד. משפט אחד קצר. אני רוצה להודות לכם בשם כל הילדים החולים על המבצע הזה, על החשיבה, על האכפתיות, ותבורכו. אני אוהבת אתכם. גם אנחנו מצטרפים לכל מילה. תודה רבה. שלום יאיר גל, המנכ"ל הרשות הלאומית למלחמה בסמים ואלכוהול. אני אומר את זה מהר כי אנחנו לקראת סוף התוכנית. אתה מביא לנו מכשיר מקסים. מה זה מקסים? שלא, מקסים כי הוא הולך לבדוק. שבודק את רמת הסמים בדם. אם עד עכשיו בדקנו את האלכוהול... אמת, אבל לא בדם, ברוק. ברוק. והבדיקות האלה נערכות היום כבר בכל העולם המערבי. כן, 10 שניות בתוך הפה, נכון? 10 שניות, כמו סוכריה. כן. הן נערכות היום בכל העולם המערבי והן נותנות אינדיקציה די מדויקת לגבי נהג